וסרגי, ידידי, חברים יקרים, אנחנו ממש בישורת האחרונה. ממש לא נשאר הרבה, אבל יש עדיין הרבה מה לעשות. אני לא אנעם פה ואמנה כמה הממשלת ישראל סייעה לנצרת עילית וגם למגדל העמק. כפי שאתם יודעים, אלי ואני, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא, יש לנו הרבה מאוד דברים משותפים. אבל חשוב שהממשלה הזאת תמשיך לכהן כממשלת נתניהו, ממשלה חזקה. על מנת שתהיה ממשלה חזקה, חשוב לא רק להצביע מחל, להצביע זה ברור, אבל כל אחד צריך לפעול אצל כל אשר לו, כל החברים שלו, ההורים שלו, הקרובים שלו והבנים שלו, עוד פתק מחל ועוד פתק מחל, זו סיסמת הניצחון. ואם כולכם תעשו את זה, אני מבטיח לכם שיש הרבה מאוד שדרנים בכל מיני ערוצי התקשורת שיוכלו את הכובע בסוף הערב. תודה רבה ובהצלחה לכולנו. חברים וחברות בשולחן הכבוד, אגב, אני רק רוצה לספר לכם, יש לכם שם מיקרופון שאתם תוכלו, אם אתם רוצים אגב לבוא לנאום מכאן, זה בסדר, מי שרוצה גם יוכל לנאום משם, יש לכם פשוט מיקרופון, לפתוח אותו עם הסוויץ' ופשוט לדבר. מיד אנחנו נעבור לדברים שיישא ראש העיר מר אלי ברדה שמארח אותנו כאן. אנחנו עומדים בפני אתגרים אדירים, לכן הליכוד וישראל ביתנו רצות הפעם יחד ברשימה משותפת לכנסת הבאה. בפתק אחד, חברים וחברות, מחל. אנחנו מבקשים מנדט מהציבור כדי להנהיג בעוצמה את מדינת ישראל בשנים הבאות. זה יחזק מאוד את הממשלה, זה יחזק מאוד את ראש הממשלה, לכן זה יחזק מאוד את המדינה. אנחנו מקווים לזכות שוב באמון הציבור ולקבל מאזרחי ישראל מנדט ברור שיאפשר להתמקד בעיקר ולא בתפל. מנדט כזה יאפשר לממשלה להפנות את מרב מאמציה ותשומת ליבה למשימות הגדולות שלפנינו. וכעת כאמור הוא הנואם הבא, מר אלי ברדה. אתה יכול להגיע לכאן, יש לך מיקרופון לידך, אלי. בבקשה. הערב הזה מיועד פה לערב של התעוררות, במובן הזה שאנחנו יוצאים מפה מחויבים עוד יותר ממה שנכנסנו לטובת הצלחת תנועת הליכוד, ישראל ביתנו, ברשימה משותפת עם הפתק הצבעה, מחל ועוד פעם מחל ועוד פעם מחל, כמו שבגין אמר. תודה רבה ובהצלחה. אחרי הנאום חוצב הלהבות שלך, אלי ברדה, האמת שזה כבר לא נותרו מילים. ככה לקחת לי כבר את כל מה שתכננתי להגיד ולקרוא, אבל בכל זאת, לטובת מי שיש ככה זיכרון קצר, אני רוצה ברשותכם למנות חלק מההישגים שאלי, אתה דיברת עליהם ממש בקטנה, אולי בהקשר הפריפריאלי, אבל ככה קצת ההישגים של הממשלה בארבעה השנים האחרונות. קודם כל, מדברים על הטבות מס במאות אלפי שקלים, הקמת בית ספר לרפואה בצפת, מדברים על אותו מענק שדיברת ראש העיר מקודם, 100,000 שקלים לרוכשי דירה ראשונה בפריפריה, השקת מהפכת המחזור, הורדת האבטלה, יצירת מקומות תעסוקה חדשים, עוד הישג של הממשלה, הישג מאוד חשוב אגב, שראש הממשלה מאוד חשוב לו, השלמת בניית גדר הביטחון, מספר מסתננים שהולך ופוחת פשוט מחודש לחודש, שיקום נחלים, פיתוח פארקים, גביית עשרות מיליארדים מתמלוגי הגז הטבעי, אתם זוכרים שישינסקי, אתם זוכרים את המושג הזה, עצירת המסתננים מגבול מצרים, דיברנו על זה, 3.5 מיליון תיירים בשנה, שיא של כל הזמנים וגם הישג של סטס מיסז'ניקוב, גם העלאת שכר המינימום, העלאת השכר במגזר הציבורי, 2 מיליון טיפולי שיניים בחינם לילדים, אנחנו גם מדברים על ההכרה באוניברסיטה באריאל, אם אתם זוכרים ממש לפני מספר שבועות, גם השבת 30,000 ישראלים חזרה כאן לישראל, וכמובן הפרויקט התחבורתי, אולי אחד החשובים שהולך וקורם עור וגידים, וראש העיר, אתה דיברת על זה מקודם עם תחנת רכבת כאן, שתהיה שריד מגדל העמק, העניין של החיבור של הפריפריה למרכז, אם זה מבחינת כבישים, אם זה מבחינת תשתיות, ואם זה מבחינת רכבות. אוקיי, אז ראש העיר, אנחנו נמשיך קדימה, ואנחנו רוצים להזמין לכאן עוד יקיר של העיר, חברים וחברות, השר... נמשיך הלאה, לא קדימה.
תמשיך הלאה, הוא צודק, הוא צודק. כן, הוא מחל לי על העניין הזה, נכון? ראש העיר מחלת לי על העניין הזה, אז אנחנו נמשיך, לא קדימה, נמשיך אל השר לאיומים, לא, הוא אחר כך, השר לביטחון פנים. חברים וחברות, יצחק אהרונוביץ', בוא אלינו בבקשה לך. ערב טוב, ניר. שדרן רדיו, זה לא... אחריו... אספתי חומר עליך, ניר. המשטרה או לא במשטרה? צור לנו לתת את הכל. אני אומר את זה לכם, ואתם בטוח תשימו את המחל. אין לי שום ספק שמחל. אבל מה שחשוב זה אותם שכנים, אותם חברים, שעדיין מתלבטים, שאפשר להביא אותם, כי מגדל העמק היא, מגדל העמק היא של, גם של הליכוד וגם של ישראל ביתנו, ופה אנחנו נביא תוצאה טובה. תודה רבה לכם. תודה רבה לשר לביטחון הפנים, מר יצחק אהרונוביץ', ומיד אחריו, ממש בעוד מספר שניות, נקבל איש עטור הישגים, איש עשה קריירה צבאית מרשימה, בקריה, הוא התהלך עם נעליים, מפאת הנחשים, אבל כאן הוא יכול ללכת עם כפכפים, עם נעלי בית, במגרש הביתי שלו, אנחנו נקבל אותו בחום ואהבה. חברים וחברות, בואו נקבל את משה בוגי יעלון, רב אלוף במילואים, השר לעניינים אסטרטגיים, המשנה לראש הממשלה, בואו אלינו בבקשה. אז הנחשים רק גדלו. ערב טוב לידידי השר לביטחון הפנים יצחק אהרונוביץ', באמת מכירים תקופה ארוכה עוד מתקופת השירות הצבאי, משמר הגבול, הרבה דברים ביחד, וגם היום ביחד, וגם בעתיד ביחד. ידידי ראש העיר מגדל העמק, העיר המארחת, אלי ברדה, סגני ראש העיר, ידידי ראש העיר נצרת עילית מר שמעון גפסו, בוודאי את אלה שמתלבטים, לעזור להם לקבל החלטה כדי שביום שלישי יהיה מחל ועוד מחל ועוד מחל ושנצליח. תודה. השר לעניינים אסטרטגיים מר משה בוגי יעלון, אחת ההרצאות היותר מעניינות שאני באופן אישי, ואני אומר שגם רוב האנשים כאן פשוט שמענו בשקיקה כל מילה ומילה שלך, פשוט הרצאה מאלפת, אני חושב שהיה צריך לצלם אותך ולשים, לחסוך הרבה כסף בתעמולת בחירות. הדברים שאמרת חותכים וברורים, ואני חושב שאין יותר ברור בזה. ולא מחיאות כפיים, גם לך וגם לשר אהרונוביץ', חברים וחברות, אנחנו מבקשים את סבלנותכם, אנחנו מסיימים ממש בעוד מספר רגעים, ממש בעוד דקה שתיים, אנחנו רוצים להעניק זרי פרחים לטובת שני השרים, מיד גם ראש העיר יישא דברי סיכום. בהמשך אנחנו נשמע כאן את שירת התקווה, ואנחנו נמתין עד אשר שני השרים יעזבו עם אנשי השירות הביטחון הכללי שמלווים אותם מחוץ לאולם. בואו ונקבל את מר אלי ברדה יחד עם נציגי הנוער, מנהיגות העתיד של צעירי הליכוד מגדל העמק, להעניק זרי פרחים לשר אהרונוביץ' ולשר משה בוגי יעלון. ראש העיר ברדה, בבקשה. לא רק שקיבלנו אתכם בסבר פנים יפות או בפרחים כמטאפורה, אלא ממש בפרחים. כשאתם חוזרים מאוחר הביתה, אי שם, ונסיעה עכשיו עד הביתה, אתם יכולים לאישה לפחות להגיד, היינו בכנס במגדל העמק, אבל הנה זר פרחים על האיחור. רבותיי, אני לקחתי 30 שניות כדי לסכם את הערב הזה. שמענו פה, אנחנו מכירים, אבל אני רשמתי לומר לכם, רבותיי, את המשפטים הבאים. הממשלה שלנו נמצאת בפני אתגרים גדולים, בביטחון, בכלכלה, במדיני, בתחבורה, בחינוך. הממשלה נמצאת באמצע התהליכים. לא מחליפים סוסים באמצע העלייה. מחזקים את ראש הממשלה, מחזקים את הממשלה ושמים מחל ועוד מחל ועוד מחל. תודה רבה לשרים, תודה לאלי פקסיס, לשר גאו קלנדר, לשר אהרונוביץ, לשר יעלון. לראש העיר, כמעט אמרתי שר, גפסו,
לחברים מנצרת, ממגדל העמק, מכל היישובים, ולהמתין לשירת התקווה, רבותיי, כמו שנהוג ומקובל. בבקשה, מאסטרו. רגע, רגע. של שני השרים, השר אהרונוביץ' והשר ינוך, ממתינים שהם יצאו מהאולם, ורק אחר כך, בבקשה לאור דרישת אנשי שירות הביטחון הכללי. שימו לב, מחר ב-11:30 השקת כביש ראשי בטורען במעמד שר התחבורה ישראל כץ, מחר ב-11:30 אצלך יעקב זוהר בטורען השקת כביש ראשי יחד עם השר ישראל כץ. חברים וחברות, יום שלישי הקרוב, אנחנו שמים את הפתק מחל בקלפי, מחל, מחל, מחל. אנחנו ממתינים לצאתם של השר לביטחון פנים והשר לביטחון פנים. תודה רבה לכולם, תודה רבה לכל האורחים, תודה לכל מי שהגיע לכאן. שיהיה לכם המשך ערב נעים, שלום ולהתראות. אני נכון שלי, אני טוב, זה נכון.